יפה, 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 מאוד, מאוד, הנה אני אסביר. אומר גדעון, אני לוקח גיזה, גיזה זה מין חבילת צמר שגזזו מהגז, כמו אלומה מהשיבולים, גיזה זה מהגז. אומר גדעון, אני שם חבילת צמר על הארץ, ואני מבקש מאלוהים שיהיה טל על הגיזה, וכל הארץ מסביב תהיה יבשה. חורב זה כמו הר חורב, הר יבש. מה? ידם בפסיכומטרי. אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק, כי למחרת הוא קם בבוקר, מצא כוס שלמה של מים מהגיזה, אבל זה לא הספיק לו. למחרת הוא אומר ככה, יהי נא חורב על הגיזה לבדה, וכל הארץ יהיה טל. כלומר, את היפוך הנס. אם במקרה חשבתם שזה נס נורא קל, אז אני, מה שנקרא, עושה קבוצת ביקורת שזה יהיה קשה מכל הכיוונים. עכשיו אנחנו חוזרים לשאלה של ענת, מה זה בעצם אומר. הוא אומר ככה, הגיזה היא כמו זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. קודש ישראל לאדוני ראשית תבואתו, כל אוכליו ישמו. הגיזה היא כמו עם ישראל, כל הארץ זה אומות העולם. אני בעצם רוצה לבדוק שאלוהים איתי גם כשיש טל על ישראל, וגם כשאין טל, או מה שקוראים היום בקבלה, הסתר פנים. גם כשאלוהים מסתיר פניו, אני רוצה לדעת שזה, הוא עדיין איתי. זאת אומרת שאני לא אצטרך שוב לשאול, איה כל נפלאותיו. אז זה מתקשר להושע, לא הבנתי, אבל... אני הבאתי את הפסוק מהושע כדי להראות איך משתמשים בטל כאיזשהו סוג של חסד אלוהי. זה בתוך הסימבוליות המקראית, בתוך שפת הנפש הדתית המקראית. בשביל זה הבאתי את הושע. אוקיי? אז זה לתשובה, לשאלתך, ענת, תודה על השאלה. ענת, אחלה שאלה. אוקיי. אז אם כן, שימו לב כמה הוא זקוק שוב ושוב לאותות שאלוהים איתו. שאלוהים אולי הבטיח לו אתמול, אבל גם היום זה תקף. שימו לב, זה לא יהיה האות האחרון. אוקיי, אנחנו מתחילים בשעה טובה ומוצלחת, פרק ז'. עד עכשיו עשינו חצי ו'. מה? לא, אני לא אענה אתכם יותר מדי, אבל אני רוצה... את לא מענה אותנו. בסדר, אז אתם יודעים מה? בואו נעשה הסכם כזה. אני רוצה שיהיה זכות וטו לבעלי הבית. לא טוב? לא. לא טוב. מה? לא. לא נעים לה. לא, מה את עושה פה? תמשיכי. אוקיי. אז אני אגיד שאני אתעייף. פשוט יעלו למעלה. לא, אני פשוט, אני גם מתעייפת, אתם מבינים? גם הגרון שלי מתחיל לכאוב. אני צריך לטוס הערב. גם הוא צריך לטוס הערב, הוא צריך להיות ברעננה הערב. אז תגידי. טוב, בסדר. ויש כן ירובה, לא, כי אני קיוויתי. מטס? כן. מתי? 5 בבוקר. יש עוד זמן. לא, אבל הוא צריך להיות ברעננה עוד היום. הוא יכול לצאת מפה ישר לשדה. ויש כן ירובעל וגדעון, וכל העם אשר איתו ויחנו על עין חרוד, ומחנה מדיין היה לו מצפון, מגבעת המורה בעמק. ויאמר אדוני אל גדעון, רב העם אשר איתך, מתיתי את מדיין בידם, פן יתפאר עליי ישראל לאמור, ידי הושיע לי. ואתה קרא נא באוזני העם לאמור, מי ירא וחרד, ישוב ויצפור מהר הגלעד. וישב מן העם 22,000, 10,000 נשארו. כלומר, סך הכל היו יחד, הגיעו אליו, מכל ה... אתם זוכרים את האזעקה? 32,000 אנשים הגיעו אליו. עכשיו שוב, אני מבקשת מכם, תוך כדי קריאה, לפתח איזו מחשבה חתרנית.
32 אלף הגיעו מזבולון, מנשה, נפתלי ואשר. אוקיי? כן, רגע, ועוד עוד גם, גם. אוקיי. אוקיי, ויומר אדוני אל גדעון, עוד העם רב, הורד אותם אל המים, והצרפנו לך שם, והיה אשר אומר אליך, זה ילך איתך, הוא ילך איתך. וכל אשר אומר אליך, זה לא ילך עמך, הוא לא ילך. ויורד את העם אל המים, ויומר אדוני אל גדעון, כל אשר ילוק בלשונו מן המים, כאשר ילוק כלב, תציג אותו לבד. וכל אשר יכרע על ברכיו לשתות, ויהי מספר המלקקים בידם אל פיהם 300 איש, וכל יתר העם קראו אל ברכיהם לשתות מים. אז אחרי המבחן הראשון של כל הירא ורך הלבב, נשארו לו 10,000, אחרי מבחן המים השני, שאתם מבינים מה היה שם בערב? אוקיי, אז אני אסביר. שוב, בערבון מוגבל, כי השפה היא מאוד סתומה. מה? לוחם אמיתי. כן. לא עוזב את הנשר, לא שום דבר, לא יורד על הברכיים, עושה את זה. יפה, תמחור. בדיוק. במילים אחרות... רגע, אתם זוכרים את הסיפור? אני זוכר את זה מבית ספר. באמת? אני לא. שמי שהשאיר את הנשק שלו, הוא לא נחשב לוחם. זה לא רק, זה לא, רבותיי, יש כאן שני דברים. אני לא למדתי את זה בבית ספר, סליחה. רגע, מה הייתה האופציה השנייה? רגע, זה לקחת עם היד ולכרוע ברך. עכשיו תקשיבו, יש כאן מה שנקרא מבחן, אני לא יודעת איך זה שם במבחנים של פילאט ושל כל האלה, שיש שתי, נגיד שמחפשים מנהל בכיר למשהו, אז צריך שהוא יענה על שני קריטריונים לפחות, כדי שהוא ייכנס לשלושה, ארבעה, חמישה שמחליטים ביניהם. או אולי ארבעה קריטריונים שהוא צריך, שהוא חייב לעבור אותם כדי להיכנס לשלושה נבחר, שמהם יבחרו, יבחר המנכ״ל. אתם מבינים למה אני שונה? מה? עכשיו, כאן המבחן הזה בעצם מסלק שני ספקות באותו מבחן. המבחן הראשון הוא מי עובד אלילים. כי מי שקורא הוא גם עובד אלילים. היהדות היא דת בלתי קוראת, נקודה. החל מן התנך וחלה, פעם אחת אנחנו קוראים כאילו ביום כיפור, פעם אחת. אין קריאה ביהדות. מה? אין קריאה. עוד הבדלה, עוד הבדלה. מה? עוד הבדלה. רגע, זה בדיוק, אז אני אומרת, במבחן הזה יש שתי הבדלות. אלה שקוראים... כבר הם עובדי אלילים, וזה מבחן ראשוני, כי אם אתה עובד אלילים, אתה לא מתאים לחיל שלי בכלל. ועל זה צריך להיות באמת אדם, שברגע שהוא קורע, הוא בעצם מחליש את עצמו מבחינת היכולת שלו להבין מי עומד מולו. זה לא רק שהוא לא רואה את האויב, זה לא רק שהוא מפקיר את הנשק, אלא שהוא בעמדת נחיתות, פיזית. ואחרון חביב, אחרון חביב, המבחן הזה גם ייתן לנו איזושהי אינדיקציה לכמה אדם נכנע ליצריו. נכון, אתה צמא. אבל מה יעמוד כאן ראשון במעלה? האם הצמאון שלך, או החובה שלך כחייל, או האמונה הדתית שלך? מה יעמוד כאן ראשון? כמה רעש זה, 10,000 איש שתו באותו רגע? אתה למדת את זה, זה יותר מטריך. גם גדול. לא, אין פה שיעור שלהם שפעה. איזה מצפון? הם למדו יחד. בצייקלין הייתם? לא, בצייקלין. לא, בצייקלין. לא, בצייקלין. איך זה? מה, גם אותה כיתה, איך זה יכול להיות שם? כן.